שלום לכולם וברוכים הבאים לתוכנית שוקות יין. אני המנחה שלכם, טל גל כהן, וזוהי התוכנית על יין באינטרנט, בכתובת israelwines.co.il, פורטל היין הישראלי. אתם יכולים למצוא אותנו גם בערוץ היוטיוב של שוקות יין, ככה נקראת התוכנית, וכן, היום גם באפליקציית יקבים להורדה מכל טלפון סלולרי. אתם יכולים לראות אותנו, תוכן הנסיעה, לא שאתם נוהגים, כן? אבל תוכן הנסיעה, והאפליקציה המדהימה הזאת יכולה גם להגיד לכם מה היקב הכי קרוב אליכם ואיך להגיע, ויש עוד המון המון דברים, אנחנו בטח נייחד לזה תוכנית אך ורק לאפליקציה המדהימה הזאת. ואיתנו נמצאים שני חברים, החברים האדומים, שני ינות מיקב הרי גליל. יקב הרי גליל זה אחד היקבים שכבר הפך להיות הבונטון של היין הישראלי. אני חושב אחד מהיינות הכי אייקונים שיש היום בישראל זה העירון, שנחשב לבחיר, אחד מבחירי היקבים, היינות של ישראל. וכשיקב יוצא עם סדרה חדשה, זו חגיגה שיש לחגוג אותה ויש להתבשם בה. ועקבי הרי גליל, יקב הרי גליל יצא עם סדרה חדשה שנקראת גליל, כן? האמת שזה נשמע מצחיק, אבל מה שהם עשו, הם אמרו, אוקיי, אנחנו נמצאים בגליל, חיים את הגליל, בוצרים בגליל, הענבים בגליל, בואו ננסה לקחת את האופי הגלילי שיש עם האדמה, עם הרוחות, עם מזג האוויר, עם המצב רוח, כל, ולהכניס לתוך היין שאנחנו מקבלים מהענבים. ובאמת יצרו סדרה שכרגע יש 6 ינות בסדרה הזאת, יש סוביניון בלאן מדהים שלהם, ויש יין לבן אחר שנקרא מיזן ויוניה, יש אלון שיצא בבציר 2010 וזכה להצלחה מטורפת במסעדות, זה היה ממש יין מאוד מאוד מוצלח, יש גם ברברה ואלה שאנחנו תואמים, וכמובן יש את הפינו נואר. אז הנה סיכמנו את 6 יינות שיצאו, חלק יצאו ב-2010 וחלק הושלמו עכשיו מבציר 2011, ואנחנו נמצאים ב-2012, חודש אוגוסט, ואנחנו הולכים לטעום שני ינות. דרך אגב, המחירים של שני ינות האלה מסדרה 70 שקלים, האדומים 70 שקלים. יש לנו את מה יש לנו פה, זה הברברה וזאת האלה. זאת, למה? כי אלה אולי זה שם של בחורה, של עץ, אבל זה עץ האלה. 70 שקלים, אנחנו נתחיל עם הבלנד, עם הממסך בעברית שנקרא אלה. ואני רוצה להגיד עוד כמה מילים, אני כבר טעמתי את העיינות האלה בהשקה, ושני עיננים, מיכה ועדיה ובועז מזרחי אדם, עושים עבודה מדהימה בכך שהם החליטו שקודם כל הם מייצרים יין שמלווה אוכל. אז נכון, תגידו, רגע, מה, יין? לא כל יין מלווה אוכל? אז מסתבר שלא. ישנם יינות שהם כל כך עוצמתיים, כל כך גבוהים באלכוהול, כל כך מלאים בניחוחות, בפירות, אתה מקבל משהו בומבסטי מאוד, אפשר להגיד אפילו מלאים בעצמם, שפשוט אוכל לא מסתדר, כי היינו כל כך חזק, גדול, אני לא אגיד אגרסיבי, אבל באמת דומיננטי, שכל מנה יהיה קשה מאוד להתאים מנה לעיינות האלה. ופה אנחנו מדברים על עיינות שמלווים אוכל, אחוז האלכוהול, לא 14.5-15 אחוז האלכוהול, אלא אנחנו מדברים פה על 12.5 אחוז האלכוהול, שזה בפירוש כיף גדול לשתות יין, שאתה גם יכול ללגום לאורך כל הארוחה, ואפילו שני אנשים יכולים, מה שנקרא, לשתות בקבוק שלם, ואתם לא מרגישים את האלכוהול אחר כך דופק לכם בראש, אלא בפירוש כיף גדול. אז זה האלה. אנחנו מתחילים באלה. האלה זה בלנד של סירה, ברברה, פטי ורדו, וקצת, ממש קצת, קברנה פרנק. שמתם לב, לא דיברנו לא על קברנה סוביניון ולא על מרלו, אלא היום המגמה כמעט בהרבה מאוד יקבים ללכת על אזורים שהם דרום צרפת, משהו שמכירים יותר ים תיכוני, מוגדר מים תיכוני, והנה אנחנו תואמים את היין הזה. וכבר מה שאני מקבל זה דובדבנים חמוצים, זאת אומרת, אתם תגידו, מה, יש פה ענבים, מה דובדבנים? אבל הבלנד הזה משדר לי מיד סוג של הדובדבנים החמוצים האלה, כמו שיש לפעמים אפילו שמביאים שוקולדים, דובדבנים חמוצים כאלה, מדהים. זה דבר ראשון,
וכבר משהו קצת את העץ הקלוי, את העץ האלון הקלוי, אנחנו מריחים את זה פה. היה לזה התיישן שנה בחביות עץ אלון, ובכיף אני אוכל לשתות אותו. אנחנו עכשיו 2012, היה לזה מבציר 2010, זאת אומרת אנחנו שנה וחצי, כמעט שנתיים אחרי הבציר, והיין הזה עוד שנתיים יהיה פשוט ענק. טוב, אולי הגזמתי קצת עם הענק, אבל פשוט יין מענג, בחך הוא נעים מאוד, לא מרגישים את העץ יותר מדי, לא מרגישים תנינים, לא מרגישים את החספוס הזה, הוא יין רך ונעים, ובאמת במחיר של 70 שקלים יופי של יין. תרשו לי למזוג תוך כדי הטעימה קצת מים מינרליים ספארקס, שזה המים המינרליים שאני משתמש בטעימות מבית נביעות, מים מינרליים משלנו. ולמה CO2? למה הם מבעבעים? פשוט מאוד, זה עוזר לנקות את פה יותר טוב ממים רגילים. זאת כל הסיבה. ואנחנו עוברים עכשיו לברברה. ברברה זה זן ענבים שמגיע מאיטליה, מצפון איטליה, מאזור פיאמונטה בדרך כלל. והברברה האיטלקית היא בדרך כלל האופי שלה הוא קריר, בגלל ששם זה אזור קר, צפון איטליה, שלג יורד בחורף, וכדי לקבל הבשלה צריך מה שנקרא קצת חסדי שמיים ושמש וכדומה כדי לקבל הבשלה טובה. פה אנחנו לא צריכים את זה, פה יש לנו את השמש הטבעית שלנו, וברברה בארץ בדרך כלל יש לה אופי הרבה יותר חם. וכן, כבר באף אנחנו מריחים את ה שזיף, יש בו קצת אלמנטים של קצת וניל, וניל בדרך כלל מגיע מהעץ. ברברה חמה, ברברה בשלה מה שנקרא, וכן גם פה יש את הדובדבנים והפירות האדומים שבדרך כלל נוהגים לשייך אותם ליינות אדומים. זה נשמע מצחיק שכמעט בכל תוכנית שאני מדבר על יין אדום אני מדבר על דובדבנים ופטל ודברים כאלה, אבל כן, זה מה שמשותף להרבה מאוד מהענבים האדומים. והברברה, כמה שהיא חמה וכמה שלה, היא קצת, יש לה גם קצת, קרא לזה אולי טיפה חדות ככה בסוף, שלא משאיר אותך עם מלאות בפה, אלא בפירוש נותן לך יכולת ליהנות מהיין וגם להמשיך לשתות אותו. כן, אני מדבר לתוך המרקקה, מרקקה אדומה, כיסא אדום, אנחנו פה. יין אדום, כן, ברברה, ברברה חמה, ברברה קצת ככה עם גוף, וברברה שיש לנו נוכחות, טעימה מאוד, אני חייב להגיד, כיף גדול. אבל אנחנו בכל זאת, את הכוסית פרידה אנחנו נתאם עם הממסך של האלה, יין בלנד מאוד מיוחד, שוב, כבוד גדול לעיננים. ואני רוצה עוד להגיד משהו לאורי טירולר, המנכ״ל של היקב הזה, שבאמת הגיע כמעט ללא שום ניסיון בנושא של יין, והצליח בשנים האחרונות לקח את היקב למחוזות חדשים. ואני חושב שכמה שבשנים האחרונות קשה למכור יין ולא שותים מספיק יין, ולכן אני תמיד אומר, כוס יין ביום, להתחיל לצרוך יין ישראלי, כי זה חשוב מאוד לתעשיית היין וזה חשוב מאוד לנו. אורי טירולר ידע לקחת את הסדרה החדשה הזאת ולהוביל את היקב באמת למקומות חדשים ולעשות את השנה האחרונה, השנה של סדרת גליל. אז חברים, כוס יין ביום הופך אותנו יותר בריאים, יותר מאושרים, יותר נחמדים אחד לשני, ותאמינו לי, עם אוכל, מה צריך יותר מזה הבן אדם? לחיים חברים.